טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת עקב תשפ"ג. כן, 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 אנחנו אחרי תשעה באב, אנחנו אחרי שבת נחמו, אנחנו אחרי ט"ו באב, אבל אנחנו עדיין ברוח של ט"ו באב. אז אנחנו נהיה פה בתוכנית מיוחדת לזה. איתנו כאן באולפן מיכאל אנקרמן, תודה למיכאל. מיכאל, מה שלומך? מרגיש טוב? ברוך השם. שרך הצדיק, אני אבי ברמן איתכם, ואנחנו נהיה פה עם מורה נברא בנו, רב שמואל אליהו הבר של העיר צפת. בוא נפתח בזה שאנחנו אומרים קודם כל ערב טוב למורה נברא בנו, מה שלום הרב? ברוך השם, שבת הנחמתה, מרגישים את זה בכל תא בגוף. קוראים כל הפטרה ומרגישים אותה, הרב? לגמרי, זה מדהים, אתה קורא את ההפטרה, אתה רואה כמה אנחנו פשוט חיים אותה. זה דבר מדהים, וגם מדהים להבין ששבת הנחמתה זה לא רק נחמה על מה שהיה בתשעה באב. כולם חושבים שבת הנחמתה היה שלושה לפני פורענות לפני, ועכשיו נחמה אחרי, אבל היה פעם יהודי בצפת קוראו לו רבי דוד יהודה, זכרונו לברכה, שהוא לימד אותי דבר פשוט, הכי פשוט שבעולם, אבל לא ראיתי אותו לפני כן. הוא אומר, כל השבת הנחמתה זה הקדמה לראש השנה. כי בראש השנה אנחנו מדברים על מלכות השם, ומלכות השם יכולה להתבצע כשיש בסיס, והבסיס זה גאולת עם ישראל. מלכות השם בעולם מתגלה שהעם ישראל נגאל. פשוט. בלי זה אין המלכה. בלי זה אין המלכה. כן, אם לא חשם לעולם, אלוהיך ציון הדור בדור, הללויה. כן. אז כל השבת הנחמתה זה הכנה לראש השנה. וזה ממש פשט. פשט, פשט. אפשר בלי זה. כי באמת שבת הנחמתה מסתיימים בראש השנה. אז ההכנה האמיתית למלכות השם, למלוך השם לעולם, אלוהיך ציון, הדור ודור, אז צריך את כל הבסיס של קיבוץ גלויות, של ביאת ירושלים, של התחזקות עם ישראל, של ניצחון, כל מה שאנחנו קוראים בשבת הנחמתה. תזכרו, זה הכנה לראש השנה. אבל לתוך זה גם נכניס את ציון במשפט תיפדה. הכל, ודאי, כל מה שקורה במערכת. למרות שהוא לא חלק מהשבת הנחמתה. הכל הוא שבת הנחמתה. גם מה שלפני תשעה באב? ברור, בשביל מה אתה יצא בתשעה באב? אתה יצא בתשעה באב לא בשביל לענות את לעקוף כעגמון ראשו, כדי שהוא יצא בשביל לענות לבן אדם, הוא יצא בשביל לתקן. גם השלושת הפורענות זה חלק מהגאולה. זה מה שאומר רבי עקיבא. הוא מתנחם גם מהשואלים. גם השואלים מנחמים אותו, גם העונש הוא חלק מהנחמה, כי תיקון, זה כמו שאתה אומר, ניתוח, לפי אנשים שומעים בניתוח, ניתוח זה כואב, ומוציאים, לא יודע מה, קורה איזשהו כואב, הרדמה, אבל אתה משלם על ניתוח, למה? כי זה חלק מהתיקון. עברה את הסרטון של השואל בכותל הדרומי בתשעה באב? כן, מדהים. מה רבי עקיבא היה אומר? רבי עקיבא היה שמח מכל מה שאתה רואה. אם אני ואתה שמחים במידה מסוימת, הוא היה שמח בלידה פי כמה. ברור. הוא בגלות, בשיא הגלות שמח. אנחנו פה בשיא הגאולה, לא בשיא הגאולה, אבל בוא נאמר, הכי גאולה יותר ממה שהיה מרבי עקיבא ועד היום. באלפיים השנים האחרונות לא היה גאולה כמו היום. ברור שזה לא הסוף. אבל אנחנו באיזשהו תהליך של צמיחה מתמדת, עלייה מתמדת, בנייה מתמדת. אתה הראית לי עכשיו סרטון על בניית ירושלים. מדהים. אני רק אספר לך רבה, ושאני בחודש האחרון, הייתי בכמה וכמה אירועים מדהימים, מדהימים, בבנייני האומה, בכל לבבך, בכל מיני מקומות בארץ. אולמות מלאים במאות ואלפי אנשים. מעולם לא ראיתי כמיהה לתורה כמו שיש בדורות האחרונים. זה יאומן. פעם ילדים, פעם נשים, פעם גברים. זה מה שאמרתי. הסרטון הזה שהרב מדבר עליו, שעשינו באוריו, זה היה סרט שפשוט הלכתי ודיברתי במנהרות הכותל ובמכון המקדש,
ששיתפו פעולה בצורה מקסימה, כל הכבוד להם. אמרתם, חבר'ה, זה שיש פה אנשים בארץ שיכולים ללכת למנהרות הכותל ובוחרים במקום זה, לא יודע מה, ללכת לטייל לא רוצה להגיד אף מקום שלא יגידו שאני יורד ממישהו, בסדר, זו בחירה שלהם. אבל מה עם היהודי שיושב עכשיו בצפון אמריקה? הוא רוצה להרגיש את אישה באב, הוא רוצה להרגיש מה היה לנו, ואין לו את היכולת. אז עשינו לו סרט באנגלית של כמעט חצי שעה, 28 דקות, של להראות להם, התחלנו בעמידה בהר הזיתים, ולמה כל כך הרבה צדיקים מכל הדורות וצדיקות מכל הדורות רצו להיקבר בהר הזיתים, מה הכל מתחיל שם, הנבואה של זכריה, ומשם נכנסנו מנהרות הכותל, ולאחר מכן למכון המקדש, ו-28 דקות הראינו להם באנגלית, מה עומד להיות פה? אחרי זה עמדתי על הגג של ישיבת אורייתא, צפינו על הר הבית, ואמרנו להם, חבר'ה, פה עומד להיות בית מקדש שלישי. עכשיו הרב, תוך 4 ימים הגענו ל-37,000 צפיות. עכשיו, מישהו היה יכול, אם הוא היה, לא היה מכיר אותי, היה אומר, אולי זה בגלל שאתה מדבר טוב, אבל זה ממש לא בגלל זה. אלא, יש לך 37,000 איש שכמהים, כמהים לבניין בית מקדש. זה מה שמדהים פה. הרבה יותר. א', זה נכון, קיבלתי מלא תמונות של אנשים שאישה שולחת את בעלה ועם כל הילדים שיושבים מסביב לשולחן ורואים את הסרט. אמרו, אבית, אל תחשוב שזה 37,000, תחשוב זה הרבה יותר מאשר 37,000. אבל זה, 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 זה כמיהה ורצון לבית מקדש, הרב, זה רצון לקדושה. ברור. והרצון הזה גם מתגלה בכל מיני כנסים מדהימים. אחד מהם הייתי השבוע עם צוריאל גביזון ועוד כמה אנשים יקרים. מה, צדיק זה צוריאל, אה? בטח. הם עושים את זה כדי להביא גאולה, וגאולה לא יכולה להיות שיש כל כך הרבה רווקים, וצריכים לבנות את בית, בית השם דרך שמחת חתן וקלה. כל אחד שבונה חומה. כמה הוא בונה? לא. חורבה. כל המשמח חתן וקלה בונה אחד מחובות ירושלים. לא, כי שמעתי פעם מישהו אומר אבן, זה לא אבן. זה לא שאתה שם אבן בבניין ירושלים. אלא? חורבה שלמה. חובה שלמה? כמה כן. חובות היו? תשמע, יש לך בירושלים? נו. אתה צריך ארמון לבנות. ארמון... המון מאוד, כן. הרבה מאוד. הרבה מאוד. בטח. ארבונים, אבל תסתכל פה מסביב. אז תדע לך, זה תלוי כמה שמחה אתה משמח. שמחת קצת, קומה אחת. שמחת יותר, שתי קומות. שמחת הרבה... אז אתה יכול גם להיות רב קומות. אז מה הרב אומר? שאני יושב בחתונה ואני מתלבט אם לקחת עוד שניצל או לקום ולרקוד עם החתן והכלה. הרב אומר, אם רקדתי, אז בניתי עוד קומה. ואם שידחת... אם שידחת, בנית גורד שחקים. גורד שחקים. צוריה, כמה גורד שחקים בנית כבר? אני לא בניתי כלום, אנחנו בסך הכל משתדלים להכיר בין המון המון בחורים ובחורות. הרב גם שומע איזשהו זלזול, אנחנו בסך הכל מחברים. מה זה צורי, זה גודל שחקים הרב אמר לך. ברוך השם, באמת שזכינו, זה שנה שלישית שאנחנו מחדשים את החג המיוחד הזה, את חג ט"ו באב, שכבר 2,000 שנה לא חגגנו אותו כמו שצריך. ואני כשהייתי עוד רווק, מי שמכיר, מי שיודע את הסיפור שלי, שגם... לא, תספר, תספר לנו, תספר לנו. אני, בתקופת השידוכים, נפגשתי המון המון, עם הרבה מאוד בנות, ליתר דיוק מעל 250, 252, ואחרי שהתחתנתי, אז הקמתי ביחד עם חבר שלי גבי דניאל, ועם ערוץ 7 ביחד, את פרויקט 252, שזה בעצם פרויקט הדרכות איך למצוא, איך להכיר, מה באמת חשוב, איך לקבל את ההחלטה. לפעמים תובנה אחת, לפעמים איזשהו מסר אחד יכול לגרום לבן אדם להתחתן. ברוך השם, בשלוש שנים האחרונות שהפרויקט הזה קיים, אז לפחות מהתעודים שלנו, יש מעל 370 זוגות. רגע, 370? 370 זוגות, כן. ש-376 זה בגימטריה שלום, לא? וואו. יש לך עוד מעט. אז יכול להיות שכבר הגענו לזה. אנחנו
ככה פעם בשבוע מקבלים את הדוח של, של הסיכום של המיילים. אבל ברוך השם, מעל 370 זוגות שכתבו לנו שהתחתנו ונעזרו בהדרכות של הפרויקט, וזה באמת ממלא אותנו מאוד. ופעם בשנה אנחנו באמת עושים כנס כזה בשבוע של ט"ו באב. אז עשינו את זה ביום ראשון האחרון, כנס גדול בבנייני האומה, השתתפו שם כמעט 2,000 נשים וגברים. אני ראיתי, זה מדהים, זה מרגש, לעמוד מול 2,000, שרובם הגדול זה רווקים ורווקות. מאוד מדהים. ותדע, רב אבי, יש הרבה רגעים שאני אומר לעצמי, למה אני לא כמו אבא שלי? אז אחד הרגעים זה היה אתמול, שאתה עומד שמה, ואתה מול הקהל, ואתה אומר, אם הרב היה פה עכשיו, מברך, וואו, איזה ישועה הייתה פה. הרי אנחנו מכירים הרבה סיפורים על הרב, שהיה מברך. אתה שליח של הרב, מה זה? אז זו התפילה שאני, באמת, יזכה להיות שליח של הרב. להביא את הברכה שלו. שהיה שלוחו של רבי, של ריבונו של עולם. ממש, לחלוטין. הקדוש ברוך הוא זה מה שמשמח אותו. זה משמח את השכינה, אנחנו אומרים, משמח ציון בבניה. אני יודע כמה הרב היה יקר לו כל חתונה. כמה הוא התאמץ, כמה הוא הקפיד על כל מיני רבנים שאומרים, בגימטר זה לא מתאים, אל תתחתנו. אני ראיתי כמה זה... אם היה משהו שמכעיס אותו, זה הדבר הזה. מה, שגימטריה לא התאימה, אז רב אמרה, אל תתחתנו, כי הגימטריה לא תואמת? כן, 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 זה פשוט, אני ראיתי שזה פשוט. זוג שרצה להתחתן, הכל. כן, מתאימים, אוהבים, חיכו, וזה, הגימטריה לא מתאימה. אז זה לא כל מיני פטנטים. היא אומר, רגע... תוסיף שם. תוסיף וב, תוסיף יוד, תוסיף שם. יש לך שם אחר ששכחת, יש שם לאימא, שם, קיצור, איך כינו אותך בגן? בדיוק. אבל חס ושלום שלא... לא לפרק. לא לפרק. היה פעם איזה מישהו, זה רב אחד, שהיה אומר לזוגות, לא רק לא להתחתן, גם להתגרש. אז הוא קרא לו, ואמר לו, בדקתי, בגימטריה שלך ושאשתך, אתה צריך להתגרש. הוא אמר לו, מה פתאום? יש לי ילדים וזה, איך אני יכול להתגרש? הוא אמר לו, אתה לא רוצה להתגרש כי הגימטריה, ולאחרים אתה אומר להתגרש? וואש. אם עוד פעם אני אשמע שאתה עושה דבר כזה, אני יוצא נגדך בחרב ובחנית. וואו. כן. אמר פעם, אמר לי רבי דוד אבו חצירא, ראיתי אותו ממש בכאב גדול, אמר לי. איזה כל מיני מקובלים בעיני עצמם, עיזים לפרק משפחות, לפרק שידוכים, כמה זה חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא. אנחנו מברכים שבברכות ששר ברכות, שהכל ברא לכבודו. כל חתונה זה לכבודו. הפירוש הכל ברא לכבודו. כל צלחת חומוס זה לכבודו. כל ריקוד, כל סיבוב זה לכבודו. כל עניבה, כל... לכבודו, גם לכבוד החתן והכנה וגם הקדוש ברוך הוא. אבל לכבוד, ברור. זה לא שוטר, זה אחרי זה... אבא התליה. בדיוק. זה הבן. כשהבן שמח, האבא שמח פי 100. מדהים. אז איך אתם מצליחים לפצח את המחסום הזה, צוריאל? אני תמיד אומר לאנשים, תראו, הצעות לא היו חסרות לי אף פעם, אבל מה שכן היה חסר לי, זה התודעה. אנחנו צריכים לשנות משהו בתודעה שלנו. אנשים צריכים להבין שזכר ונקבה ברא אותם. החתונה זה דבר טבעי לנו. זה דבר שאנחנו לא צריכים לחשוב שאנחנו יוצאים מגדרנו כדי להתחתן, או צריכים לעשות פה איזשהו משהו. כל כך ברור לנו שלעשות תואר ראשון, או זה, עשרות אלפי אנשים עושים את זה כל שנה, אז מה הבעיה לעשות תואר ראשון? גם להתחתן, עשרות אלפי אנשים מתחתנים במדינה. אז בואו תתחתנו, זה באמת צעד שהוא הרבה יותר פשוט ממה שאתם חושבים, הופכים את זה לאיזשהו אתגר שכאילו בלתי אפשרי. בואו תבינו שלא צריכים לחפש פה עכשיו ערים וגבעות, לא צריכים לדמיין כל מיני פנטזיות גבעות. בסוף, בסוף הקשר הוא נבנה ביחד. אתם גדלים ומגדילים אחד את השני לאורך כל החיים. והמסרים האלו, שקודם כל להקטים את הנשים שהם בשידוכים, חושבים שזה איזשהו הר שלא ניתן לכבוש. ואנחנו קודם כל אומרים להם, פרופורציות. יש המון אנשים שמתחתנים, גם אתם יכולים להתחתן. תאמין שאתה יכול לעשות את זה. תאמין בעצמך שאתה יכול באמת להביא כל כך הרבה טוב לקשר הזה. מה זאת אומרת, בני אדם? גם בעלי חיים זה ככה. סליחה על ההשוואה.
אבל בעולם יש... להבדיל אלף אלפי הבדלות, כן. כן, אבל זה אותו מהלך. זאת אומרת, מכיוון שבשורש השורשים, במקומות הכי עליונים, בספירות העליונות, מה שנקרא, יש חתן וכלה, אז גם במציאות שלנו, בני אדם, ואפילו בפרחים ובצמחים, פרחים וצמחים, בלי זכר ונקבה, זה לא, אין פירות, אין פרחים, זה לא עובד, יש פרחים, אין פירות. נכון, זה הדבר הכי טבעי בעולם, וזה גם המסר שלי, כשדיברתי שם, אז אמרתי להם, חברים, אין לנו אופציה להתייאש, אין דבר כזה לא להתחתן. אין יאוש בעולם כלל. אין יאוש בעולם, זה דבר שהקדוש ברוך הוא כבר קבע לכם, ש-40 יום קודם מצוות הוולד, אתם, הוא הכריז בת פלוני לפלונית, וזה דבר שבסוף הוא נמצא, בעומק ברצון שלנו, ואנחנו רוצים להתחתן ולהקים בתים ולהביא ילדים, וזה גם לא משהו שהוא פרטי. בסוף כולם שם, אני אמרתי להם, אתם חיילים של עם ישראל. העם הזה הוא עם קטן, הוא עם שעבר שואה. כולנו צריכים להגדיל את העם הזה, לפתח אותו, להביא משפחות, להביא ילדים. זה לא רק המאמץ האישי שלך. אתה עושה פה בחתונה שלך, אתה בעצם גורם פה לבניין של עם ישראל. ואני חושב שגם בשבוע הזה, השבוע כמו שהרב אמר, של שבוע הזה נחמת, אז נחמה זה אותיות מנוחה. ואנחנו יודעים שמנוחה בתנך, כתוב אצל נעמי שאומרת לרות ואורפה, ייתן השם לכם, מצאנו מנוחה, אישה, בית אישה. כלומר, אנחנו יודעים שמנוחה אמיתית זה קודם כל, ומנוחה וממילא גם נחמה זה קודם כל בבניית בית. אתה יודע שאומרים בתפילה שהקדוש ברוך הוא אוהב את המנוחה. מנוחה שלמה. שאתה רוצה בה. השם רוצה את מנוחת הנפש שלנו. שאנחנו נהיה ברוגע. ברוגע. ולא בסערה, ולא בבלבול, ולא ב... מה זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא אוהב התלהבות? ודאי שגם התלהבות יכולה להיות ברוגע. מנוחה זה לא שאדם יושן. זה טעות. אני יכול לשמח בשבת, לשיר בשבת, מתוך מנוחה ולא מתוך בלבול. לא כל מוזיקה ושירה היא עושה שלווה. יש מוזיקה שמטריפה את החושים. כשאדם יוצא שומע את המוזיקה, יוצא מבולבל. אני זוכר שפעם כשהייתי צעיר. רב עדיין צעיר. עדיין צעיר, אבל הייתי צעיר שעולה על טרמפים, היום אני לא עולה על טרמפים. הייתי על טרמפ מתל אביב לחיפה. ומישהו שם שהיה מוזיקה, שאחר כך אמרו לי איך קוראים, אני לא זוכר. שאלתי, תגיד לי, מה זה המוזיקה הזאת? אז הוא אמר לי את זה, תדע. ביקשתי לעצור ולראיתי, לא יכולתי להקשיב לה. באמת? כן. הרגשתי שהיא מזיקה לי. פשוט מזיקה לנפש שלי. עצרתי באמצע הדרך, אני לא זוכר באיזה מקום שמה, במקום בודד בלילה זה היה. אמרתי, עדיף להיות טוב שבת בטרמפיאדה לבד, מלשמוע מוזיקה סטנית. אז הוא אמר לי, שיש מי שקוראים למוזיקה, הייתי מוזיקת השטן. וואו. וואו. אבל כן, מנוחה היא, אפשר לרקוד מתוך מנוחת הנפש. מי שרוצה להרגיע, תכף להגיע לדרגה של הרב שמואל, הבנתם. ואפשר לישון מתוך סערת נפש. אדם יכול לישון מוטרד. הוא על התורת השוכב על המיטה, הוא באמת סיוט, יש לו סיוטים. הוא כביכול מרגוע, אבל הוא הכי לא רגוע. הכי לא רגוע. אתה יכול להיות אדם רוקד, והוא הכי במנוחה. אדם נשוי, רץ, קם בבוקר, מחתל את הילדים, וזה, רץ בפרנסה, והוא במנוחה. הוא בשמחה, טוב לו. כן? כן. כן, לגמרי. זה התכוונת, צוריאל? כן, אני חושב שכן. הרבה רעשי על מילה אחת, אבל כן. הסערה הזאת שיש, של החוסר ודאות, שלא יודעים מתי זה יקרה וכולי, שהיא פתאום נרגעת, זה כמו ים עם הרבה גלים שפתאום הוא נהיה... ככה פלטה, זה בדיוק ההרגשה שבן אדם מוצא את עצמו, מוצא כמו היונה שמצא מנוח לכף רגלה אחרי כל הסערה הגדולה, מגיעה לטבע
וזאת ההרגשה שאחרי שמתחתים, זה מה שאנחנו מנסים כל הזמן להסביר לאנשים, תקשיבו, אנשים חושבים שאני אעשה חיים ואחר כך אני אתחתן. לא, אתם לא מבינים שאת החיים תעשו אחרי שתתחתנו. רווק, בלשון הקודש, הרי זה מלשון ריק, ונשוי זה בן אדם שהוא הוא נושא, הוא נשוי, הוא מוגבע, כן? יש פה, יש לו משמעות. ולכן הדבר הזה של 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 מנוחה, שסוף סוף אדם מוצא את מקומו, ואז משם הוא יכול להביא את הפירות, כמו עץ שקודם כל מוצא את המקום שלו ויכול להקות שורשים ואז גם להצמיח את הפירות, זה בדיוק המקום של הנישואים. צורי, בוא נעשה רק דבר על השולחן, תראה. בחיי נישואים יש לפעמים ויכוחים. קורה לך רבה בדבר כזה פעם? תראה, לי לא, כי יש לי אישה מושלמת. למרות שאשתי מושלמת, יש לנו עדיין מדי פעם פיקים קטנים. כן. אבל ברוך השם, עם השנים לומדים לך, היא לומדת לסבול אותי. לא. צריך להבין שגם לאבות הקדושים היו התמודדויות בתוך המשפחה. אם התורה מספרת לנו את הסיפור הזה, אז זה כדי שנבין כמה זה חשוב, אבל אני רוצה לספר לך משהו, רב אבי. חידוש התחדש לי הבוקר. אתה יודע, הפרשה שיש בה הכי הרבה פעמים את המילה אהבה. פרשת עקב. פרשת עקב. הרב אמר את זה בברומיצה של הבן שלי. כן? אתה זוכר? בטח. אוי, אני... אבל הראשון... הפרשה עם הכי הרבה שמחה זה ראה. נכון. פרשה אחרי פרשה, שתי בנים שיש להם ברומיצות. נאחל מזל טוב גם לשלמה וגם לדביר שיש להם ימי הולדת. אבל אני רוצה לומר לך משהו מדהים. המילה אהבה מופיעה 15 פעמים בספר בראשית, תמיד אצל האבות. נכון. אצל אברהם, פעם אחת, יצחק, 6 פעמים, אצל יעקב, 7 פעמים, השם ירחם פעם אחת, במוצא מקולקל, ששכם אוהב את דינה. זאת אהבה מתקלקלת. כן. אבל האבות חידשו בעולם את המושג אהבה. ולמרות שיש לא מעט ויכוחים בין אברהם לשרה, הקדוש ברוך הוא מתערב שם אפילו, ובין יצחק לרבקה, ובין יעקב ל... נכון. יש שם... זה לא פשוט. נכון. אבל שם מולדת האהבה העולמית. כלומר, לא ראינו את זה, לא אצל אדם חווה, ולא אצל נוח ואשתו. 2000 שנה עד אברהם לא היה... לא היה אהבה בעולם. אם התורה לא מספרת, כנראה שהיה פה ושם נקודות קטנות, אבל לא... לא אהבה שאנחנו צריכים ללמוד ממנה. בדיוק. פה אהבה. אגב, בספר שמות, פחות, ויקרא. שמות יש אהבה? פעמיים. יש פעם אחת במעמד הר סיני, שם הייתה אהבה גדולה. נכון. רבי ירושלים מצוותיי. כן. ויש בויקרא, ואהבת לך כמוך, ואהבתם את הגר. במדבר, למשל, המילה אהבה לא מופיעה בכלל. שיהיה. היינו בקס עם השם, אז כנראה שגם היינו בקס. אחד מהשני. כנראה. דברים... לעומת זאת, זה הספר שהכי מפוצץ באהבה. מפוצץ באהבה. ממש, וכמו שאמרנו, פחת השבוע הכי הרבה. גם אהבת השם, וגם אהבת אחד השני, וגם לאהוב את השם. מלא, מלא, מלא. כמה השם אוהב את האהבות. אנחנו בפרשת האהבה. גם שבוע שעבר, ואת חנן. שמע ישראל, ואהבת את השם לקר. לא, שם יש רק 5 פעמים. רק. חנן, נכון. פה יש לך 8 פעמים. כן. אז בבקשה, תן כבוד לפרשת עקב. כבוד לעקב. אבל גם את חנן וראם מקבלים כבוד. כן, אכן, אכן. זהו. אז צורי, אני חושב שאנחנו שומעים פה מערב שזה הזמן לאהבה. זה הזמן לאהבה. זה הזמן לכאורה. בוודאי, זה הימים. אני מנסה לשכנע אנשים של ט"ו באב. הירח המלא, אנחנו עם ישראל בשיאו, וזה הזמן לעבור ממש מיראה לאהבה גדולה. אבא, אני יכול להגיד משהו? אני מרגיש שהדיבור של צוריאל הוא מאוד לרווקים, לרווקות, שיבינו
לעומק יותר מה הם מחפשים, איך וכדומה. אני רוצה רגע לדבר אל אבי ברמן, אל חברים שלי שברוך השם נשואים, ואולי לא משקיעים מספיק זמן בנסות לשדך אנשים. וגם? אולי אנחנו לא מבינים את גורדי השחקים שאנחנו יכולים לבנות. וגם, להעמיק את האהבה בבית בין בעל אישה. הרב אליהו תמיד היה אומר לכל זוג, טוב עוד שהתחתנתם, עכשיו תעשו חברות כל שבוע. פעמיים בשבוע. אתה אומר פעמיים, אני לא מעיר. אב מקל. אני מקל עבר פעם. אבל הרב אליהו אמר פעמיים בשבוע. הרב, אני ראיתי את הרב יושב עם הרבנית, אמא, ולומדים. ראיתי, תחוש. אם יש לי את הכותב את הכל מסער, אחר כך מעביר השיעורים את מה שאני... באמת? כן. וואה. אני רואה, אני בני בה פותח ספר, אני רואה את ה... כיתוב של אמא. כן. וואה. וואו. אז הרב אומר, גם להעמיק אהבה בתוך הבתים, כלומר שהנשואים יראו יותר אהבה אחד לשני בפני הילדים, בפני... כן, אהבה, כן. לא יודע אם חיבוקים, אבל אהבה. והרבה אהבה לילדים. יש הרבה בספר בראשית שיעקב אוהב את בניו. זה יוסף במקרה הזה. חשוב מאוד. חשוב להדגיש את האהבה לילדים. אפילו אהבה לעולם. יש הרי ש... אהבה להורים. אהבה להורים, בטח. לסבים לסבתות. בטח. ואז אתה מתחיל מספר בראשית שמדבר על אהבה בין בעל אישה, או אהבה בתוך המשפחה, ואתה מגיע לספר דברים שזה אהבת השם. יש פה צמיחה. אז ספר בראשית זה אהבה בתוך המשפחה, ספר ויקרא זה אהבת לך כמוך ואהבתם את הגר, וספר דברים זה אהבת השם. נכון שזה ככה אפילו, כל כך מסודר, שאנחנו נעשה אפילו שיעור. לגמרי. אז צוריאל, בוא תן לנו עוד כמה דקות על הרווקים והרווקות עצמם, ומשם אני חושב שאנחנו חייבים לעבור לאלה שכבר נשואים, וגם כאלה שלא נשואים, איך אנחנו דואגים לחתן עוד זוגות? נראה לי קריטי רב. בבקשה רבנו, רב צוריאל. אז זהו, אז אני באמת אומר, מי שרווק או רווקה, קודם כל, באמת, לא, אני תמיד אומר לרווקים ורווקות, רווקות זה לא זהות. זה בסך הכל מצב שאתה נמצא בו. זה לא אומר שאתה, יש לך איזשהו פגם או איזשהו משהו. בסך הכל זה כמו שבן אדם לפני שהוא חצה את הכביש ואחרי שהוא חצה את הכביש. לא, אין שום דבר שישתנו משהו במהות שלו. זה בסך הכל מצב שאתה נמצא. וזה מצב שהוא דורש לפעמים לימוד. דורש לו למשל ברור. אני אגב התחתנתי רק אחרי שבעצמי עברתי איזשהו אימון לחתונה ש... פתח לי איזשהו חסם מסוים שהיה לי. זה לא בושה להתעסק בזה. בסופו של דבר אנחנו עוסקים בדבר הכי חשוב, וההחלטה הכי חשובה שבן אדם מקבל בחיים שלו, זה עם מי להתחתן. לכן צריך להשקיע באמת את הזמן, ואת האנשים עושים את זה לפעמים ככה על הדרך, אומרים, אין לי זמן, אני באמצע לימודים, אין לי זמן לצאת, אבל אהו, לימודים אפשר לעשות כל החיים. חתונה זה משהו שמשנה לשנה זה יותר מסובך. השקיעו את הזמן. למה אתה אומר שזה יותר מסובך משנה לשנה? משנה לשנה בן אדם כבר מתקבע יותר עם חיים לבד, ולהכניס עוד בן אדם לתוך החיים שלו, זה יותר קשה בנפש. לכן ככל שעושים את זה ממקום יותר צעיר, ממקום ששני בני הזאת יכולים להתפתח ביחד, זה יותר בריא וזה יותר נכון. יש מספרים על זה, רבי. יש איזה מספרים, הייתי פעם גרף שמישהו הראה לי כמה אחוז מתחתנים בכל גיל. כלומר, מי שמתחתן צעיר יותר, הסיכוי שהוא, שהחתונה תשרוד. תחזיק מעמד יותר. ככל שאדם מתחתן יותר מאוחר, הסיכוי שהנישואים יחזיקו זה יהיה יותר קטן, וגם אחוז המתחתנים מתוך הרווקים, ככל שהגיל עולה, האחוז הולך ומצטמצם. זאת אומרת, מי שמתחתן אחרי גיל 40, זה ממש סייעתא דשמיא גדולה, אחרי 45, זה קריאת ים. כן. אני רק אומר, כדאי מאוד, בשנים הראשונות, מיד אחרי, מתי שרוצים לעשות זה, גיל 20, 22, 25, אבל באמת, לא להתבייש ללכת לשתחנים, שתחניות, ללכת להיכרויות, לעשות הכל כדי להתחתן. אנחנו בסוף צריכים שרק חץ אחד יפגע.
אבל תראו, חיצים לכל מקום כדי לעשות את כל ההשתדלות. אנחנו לא יכולים להגיד, זה ייפול לנו משמיים, ואנחנו נשב בבית, ובסוף הקדוש ברוך הוא יחליט עם מי אנחנו נתחתן, והוא יביא לנו ויכניס אותה הביתה. לא, כמו שפרנסה אנחנו יודעים שאנחנו צריכים ללכת וללמוד, וללכת לעבוד, כמו שבאוכל אנחנו בסוף מכינים ארוחה כדי לאכול, אנחנו לא סומכים בסוף שאנחנו נסבע, אלא אנחנו צריכים לעשות את כל ההשתדלות גם בנושא הזה של נישואים. אני באמת קורא לכל הרווקים והרווקות, תעשו מאמצים, תקדישו לזה את הזמן, אל תחכו שזה יהיה מאוחר, אין מאוחר מדי אף פעם, אבל אל תחכו שזה יהיה מאוחר וזה יותר מסובך. פשוט תלכו כבר היום, תירשמו לאתרי קירויות, תלמדו, יש כל כך הרבה חומרים באינטרנט, ביוטיוב, תשמעו שיעורים. תעשה קצת קידום לאתרים טובים שלדעתך כדאי להירשם בהם. אז אני לא רוצה לעשות פרסומות, כל אתר יש לו באמת את היתרונות ואת הייחודיות שלו. אנחנו עוסקים, אגב, אנחנו לא עוסקים בשידוחים, אנחנו עוסקים בהדרכות, בפרק 252, אנחנו מביאים לאנשים לא את מה שהם רוצים, אלא את מה שאנחנו מלמדים אותם מה לרצות בעצם, מה צריך באמת, כי לפעמים אנשים מחפשים כל מיני דמיונות שאין לזה ולחיי נישואים בסוף שום קשר. אנשים צריכים להתחתן עם אישה, או אישה צריכה להתחתן עם איש, שבאמת יהיה לה טוב אחר כך, אחרי הרושם הראשוני ואחרי כל הצקצוקים בוואו, התחתנה עם בחור שהיה קרבי, או הכל זה עובר. בסוף מה נשאר? נשאר לנו הלב הטוב, נשאר העין הטובה, המעורבות, הרגישות. זה בסוף הדברים שצריכים לחפש בבן הזוג, וזה אנחנו, מה שאנחנו משתדלים להדריך את הרווקים והרווקות. אבל באמת השוק, ברוך השם, בשנים האחרונות יש באמת פריחה בכל הנושא הזה של היכרויות, והמון המון ארגונים שקמים וחיבורים וייחודים ובאים בטוב ותיפגשו, ויש כל כך המון ארגונים שקמים, וכל אחד יש לו את היתרונות שלו, אבל אני אומר, אנחנו צריכים להיות כמו הנחשון בן עמינדב, לא לחכות ככה על שפת הים ולחכות לישועה, לקפוץ למים, לקפוץ, לעשות דברים, להירטב, לא לפחד להיפגע, להיכנס, ובעזרת השם כשקדוש ברוך הוא רואה את המאמצים שלנו, הוא גם קורא לנו את הים. אמן. רב צוריאל, תן לנו את הרגע שעמדת על הבמה, הסתכלת על אולם מפוצץ, מה אמרת לעצמך? אני אגיד לך מה הבא. שנה הבאה, בארנה. אני כל כך מקווה שכל מי שנמצא פה כבר לא יהיה איתנו שנה הבאה, אני באמת רוצה שכולם יתחתנו. בדיוק, אבל אני לא חושב שזה דבר טוב להגיד השנה הבאה בארנה. לא, שנה הבאה יהיו עם זוגות בארנה. אחי. בעזר השם יתברך, גם אחרי בית המקדש יצטרכו לחתן את הרווקים. נכון. מה זאת אומרת? מה חשבת, שחרר בנקדש? לא יצטרכו את 252? אני חושב שיהיה יותר בהירות. יהיה בהירות, עדיין צפו. מה חשוב בחיים, מה לא חשוב בחיים? זה תיקון חטא אדם הראשון. למשל, אדם שעבדה לו עבדה, מי מחזר אחרי מי? בעל עבדה מחזר אחרי עבדתו. אז זה עבודה, אדם צריך לחזר. אוקיי. אז צוריאל, יש לי בשורה, אתה לא תהיה מובטל. גם אחרי בית מקדש, עזרת השם. אנחנו שמחים על כל זוג שמבטל את המנוי, זה כל כך גורם לנו אושר לדעת שעוד זוג יתחתן בעזרתנו, וזה ממלא אותנו כל יום שאנחנו פותחים את המייל ורואים עוד מייל ועוד מישהו שמודיע לנו, זה משמח מאוד. אנחנו מאחלים לכולם שהדרך תהיה בהירה וקלה ופשוטה, ובאמת כשמחכה יצריכה בגן עדן מקדם, כמו שהאדם הראשון שמח בחווה, שלא היה לו ספקות, היה לו ברור שזאת הקלה שלו, אנחנו מאחלים לכל אחד שלו בהירות מאוד גדולה, שזה הזיווג שלו, והוא לא צריך להתבלבל ולא להיות בספק, אולי הוא ימצא משהו יותר טוב בדור שלנו עם כל כך הרבה הסחות, אלא באמת שיהיה לו ממש את הוודאות הזאת, ולהתחתן ולהקים בתים, ולראות צאצאים דור ישרים מבורך. אמן. שאתה אומר שאתה שמח על כל זוג שמבטל את המנוי, אתה רואה יותר חבר'ה שברוך השם מתארסים כאשר עם אחים אחרים שמנויים אצלכם? לא הבנתי את השאלה, האם אני רואה? מה בדרך כלל, שאחד מבטל מנוי, זה בדרך כלל שתיים שמבטלים מנוי, או שזה אחד?
ועד המניעות. אנחנו רואים, כן, אנחנו רואים הרבה אנשים, דווקא אנשים שהם לומדים את זה, הרבה יותר קל להם להתחבר עם אנשים שלומדים. כלומר, מי ש... שני אנשים שבפרויקט, ששניהם לומדים ושומעים את השיעורים ומבינים איך הדברים עובדים, הרבה יותר קל להם להתחתן, אנחנו רואים את זה לוודאות. זאת אומרת, לא לסמוך על זה שאני בטוח שהקלה שאני אמור להתחתן איתה, היא בטח יושבת ב-252, ולכן אני יכול לשבת בבית, אלא תראה שם גם אתה. נכון, נכון. כדאי מאוד תמיד, אנחנו גם אומרים לפעמים בן אדם אחד נמצא בפרויקט והבת זוג שלו לא, אז כשהם שואלים, אפשר לראות את השיעור ביחד, אז בוודאי שכן. חשוב לנו בסוף שהם ילמדו ויקבלו את הכלים ויתחתנו, זה בסוף המטרה פה בכל הסיפור, שכמה שיותר זוגות יתחתנו, אבל הרבה יותר קל ששתי בני הזוג, הם מכירים כבר את השפה, מכירים את המטרות, מכירים את השלבים. מדהים. יש, הנושא של האהבה הוא הרי הנושא אולי אחד המחקרים ביותר בעולם, ולצערי כל המסקנות לא מגיעות לאנשים. אנשים, אתה יודע, אומרים לבן אדם, יאללה, תקפוץ המים, כשאתה תרגיש את זה, זה זה, וככה שולחים אותו, ונאמרים, למה? כל דבר אנחנו לומדים, אנשים משקיעים עשרות אלפי שקלים על תארים, ודווקא את הדבר הכי בסיסי והכי הכי חשוב, הכי קריטי בעולם, שזה למצוא בן זוג, דווקא בזה אנחנו שולחים את הבן אדם ככה, כאילו למצוא בלי ללמד אותו איך ומה חשוב, וזה אבסורד. אז דווקא את הדבר הזה אני אומר, זה הכי הכי צריכים ללמוד, זה הכי משפיע, מקצוע בסוף מחליפים, אבל אישה זה משהו שאנחנו לא רוצים להחליף אותו בחיים, אנחנו תמיד רוצים להישאר בקשר עד עולם. אז דווקא בזה כדאי להשקיע. צוריאל גביזון מ-252, שכוח ענק, תזכו למצוות, תמשיכו לעשות חיל ולחתן זוגות. אמן, אמן, תודה רבה לכם, כל טוב, שכוח גדול, שלום שלום הרב. הרב הזה, יש א', כל הכבוד לצוריאל על כל ההכנה וכל הזה, אבל בואו נזכיר רגע את כל האתרים שדרכם הם מנסים לעשות שידוכים, שגרים בלב, משליש גן עדן, מי עוד יש? יש הרבה, ואדם צריך לדעת לא לפחד. אני מכיר הרבה אנשים שהתחתנו דרך האתרים האלה, וזה לא משנה איך התחתנת בסוף, החתונה היא טובה, אנשים מרגשים טוב. קודרים אלה מועילים מאוד. פשוט מועילים. הם מועילים כי מה? כי זה מראה לקדוש ברוך הוא שאתה עושה, שיש לך רצון, או כי זה מראה לקדוש ברוך הוא ש... גם, זה גם רוחני, וזה גם טכני. כאילו, הם יושבים שם נגיד באתר, ועושים התאמה. פשוט בודקים דברים טכניים. כמה יראת שמיים, כמה שנים בישיבה, כמה, מה הוא רוצה... תחביבים וכדומה. יש שם עשרות או מאות שאלות, שבמוצע מדייקים את ה... ולא תמיד, אבל העובדות מלמדות שאלפי אנשים התחתנו דרך האתרים האלה. אתה יודע כמה זה חשוב? גורדי שחקים אמרו לי הרב. כן, ממש כך. כל בית זה גורד שחקים ברוך השם. ויש גם דברים רוחניים שיכולים לעזור. יש דברים רוחניים. בוא, רב, אולי אני אקח קצת יותר שליטה על השיחה מעכשיו, למרות שאנחנו רוצים שהרב יישאר פה איתנו, כמה שלא נוח לרב. אנחנו רוצים להעלות את הרבנית רחל בזק, מנתניה, שברוך השם, אני שומע מאמא שלי, מאחיות שלי, מאשתי, את ההתלהבות שיש לנשים לשמוע אותה. ואת הדרך שבו היא מחברת את הצד הרוחני ומרוממת, מרוממת, ואני רוצה לדבר איתה דווקא על אירוע שהיא עשתה לאחרונה, ובוא קודם כל נגיד ערב טוב לרבנית רחל בזק, שלום רבנית. ערב טוב, ערב טוב לכולם. מה שלומך? עודו להשם, בתפילה לגאולה פרטית וכללית. כללית, אנחנו שוחחנו עכשיו עם צוריאל גביזון על 252 ועל כל ההכוונות וכל ההדרכות וכל כל הקורסים שהם עושים וכל השיעורים שהם עושים כדי לעזור לזוגות להתארס, להתחתן.
אז זה, אנחנו מסתכלים על זה יותר בצד הפרקטי. אוקיי, נהדר, אתה צריך ללמוד איך לדבר, אתה צריך ללמוד איך לפתוח את הדלת, לא לפתוח את הדלת, להתיישב ראשון, להתיישב שני, איפה ללכת, איפה לדבר, הכל, בסדר? נהדר. ועוד הרבה דברים עמוקים יותר. אבל יש צד שהוא צד רוחני. אני יודע שמורנו ורבנו, הרב מרדכי אליהו, זכרונו צדיק קדוש לברכה, היה אומר שצריך לוודא שעושים קידוש גדול בבית הכנסת מתי שנולדת בת. נכון? שעושים בן יש ברית ובת כאילו איזה קידושון קטן. והיה אומר שיש לפעמים עיכובים בשידוחים בגלל שלא עושים קידוש. את זוכר דברים כאלה? כן, כן, גם מור אבי בטח ידע להגיד עוד יותר פה ממני, שבאמת סבא ככה היה לו מאוד מאוד חשוב שכשבת מגיעה לעולם, יקבלו אותה בשמחה גדולה, לא פחות מאשר מקבלים בן, שבן באופן טבעי עושים לו ברית, באולם, בתיש התארגנות. ובת, או שלא עושים, או שפותרים במשהו קטן. ודווקא הוא היה מדריך ואומר שצריך לעשות סעודת הודיה גדולה, זבת דבת, קידוש, כדי שהתינוקת שהגיעה לעולם תרגיש ששמחים בה והיא רצויה והיא ראויה והיא אהובה, שזה השורש שבעצם השער להצליח להגיע לחתונה ולהיות, לבנות חיים. זאת אומרת שמודים עלייך, על הקיום שלך, וזה פותח כל כך שער גדול עבור אותה נשמה שעושים עליה את ההודעה הזאת, שזה גם הרב אמר שזה סגולה לחתונה. וכך הוא הדריך, בחורה שככה הייתה בגיל מתקדם, והייתה ככה מאוד בכאב ובצער, והרב כל כך ידע את הצער של הבנות ואת הצער של הרווקות, והוא בדרך כלל הרב היה מדריך לסגולות אחרות שאנחנו לא מעט נדבר עליהן, אבל במקרה הספציפי הזה הוא אמר לה, האם עשו לך זבד הבת? והיא, מכיוון שלא הכיר את המושג בכלל, אולי תסביר קצת את המושג, כי גם אני עד לפני כמה שנים לא ידעתי מה זה אומר זבד הבת. לזבוד משהו, מה זה אומר? כן, לחגוג. לחגוג לבת, בדרך כלל אומרים בריתה, לא בדרך כלל, כאילו לפעמים העתיקו מהמילה ברית, המילה בריתה, וזה לא. זה משהו אחר, זאת אומרת, זה הודעה גדולה על בת שהגיעה לעולם, למה? כי הרבה פעמים יש עדות, וזה לא קשור לדתיים או לא דתיים, שאיתו שמחים שבן מגיע לעולם משום מה, אז אולי זה שייך לגלות, אני לא יודעת למה זה שייך, אבל בעצם הרב אמר, שמחה גדולה שבת מגיעה, תעשו זבד, תעשו מסיבה, תעשו הודיה, ומור אבי, שם שמור אותו, חיבר לזה נוסח מדהים, מרגש, שמתאים לאירועה, אפשר גם להיות נוסח הזה, אבל בני שאומרים תודה להשם אלף פעמים באלף וריאציות שונות, עד יום שמגיע. ואם צריכים, אבל נדברים נוסח, אבל הנוסח זה מוכויה. אנחנו שומעים אותך פתאום קצת קטוע. עכשיו יצא טוב? כן. אז אני אומרת שמור אבי חיבר רק נוסח מדויק. לא. אז אבא שלך חיבר תפילה, הרב שמואל? כן, כן, זכינו, חיבר נוסח ממש של טקס שלם, לא פחות מאשר טקס הברית שעושים לבן, כדי שבעצם הנשמה תזכה, שיפתחו לשערים ויודו עליה, ויש פה משהו מאוד מאוד עמוק בדרך לחתונה, כי ברגע שאני מודה על קיומי, ואני שמחה בחיים שלי, ואני בהודעה, אז אני פותחת לעצמי שערים, וכשהורים עושים את זה לתינוקת ולילדה או לבחורה, לא משנה, כי הרבה אנשים לא מודעים לחשיבות, ומעכשיו, בעזרת השם, לא מודעים, אז לפעמים עושים לילדה בגיל 12, בגיל 11, בגיל 7, בגיל 37, זה ודבת, הכל בסדר, לעולם לא מאוחר, לעשות את הנוסח המדהים שחיבר מורבי, להיות בשמחה, בהודעה, ממש להודות להשם על החיים, לחגוג את החיים, ובעזרת השם מתקיים לכל הבנות את הברכה של סבא, זכר צדיק לברכה, שבחור טוב ימצא אותך. ימצא אותך, ועולם יפתח. כן, אכן כך הוא היה אומר. הוא היה אומר, לא, אני חושב. אני זוכר פעם שהיה אירוע שעשינו,
ל10 בנות בבת אחת. וואו. בחריש. שיהיו... בחריש, זאת אומרת שזה אחר שהרב נפטר. כן, אז... שלא הצליחו להתחתן, ו... עשינו שם האירוע, ותוך שנה, אני חושב, 9 מתוכם התחתנו. כמו שאתה, כמו, זה ממש, כתוב, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הודך... רוצה להשפיע לעולם. כן, אז זה פותח שערים, ההודעה פותחת שערים. הודך השם כי אני תני, בתהיל לישוע. אז גם בעתיד יהיה לך לישוע. וואו. בתהיל לישוע. וזה תמיד נכון, זה כמו 100 ברכות של דוד המלך תיקן. ביום. שאדם, מה זה 100 ברכות? זה כל היום אתה מברך. השם זורחת, אתה מברך. הרוח נושבת, אתה מברך. כן. הגשם יורד, אתה מברך על כל טיפה. אתה נושם, אתה הולך, אתה מסתכל. אתה כל היום מלא ברכה. אז 100 ברכות... זה כמו הדיברה הראשונה. אנוכי השם אלוקיך. כאילו, מה אתה נותן דיברה כזאת? מה נפשך? אם אני מאמין שיש אלוקים, אני מאמין, אז מה... ואם אני לא מאמין, אז אני לא מאמין. אלא גם מי שמאמין, כל היום צריך להגיד, אני יודע שהקדוש ברוך הוא קיים והוא מפקח עליי. וככל שאדם מודה יותר, זה דוד המלך, נכון? מרוב הודעה, מחרקר בכל עוז לפני השם יתברך, מרוב שהוא שמח וזה, נפתח שער עצום של שפע וברכה. איך נבדה בית מקדש? איך נבנה בית מקדש? ברוב הריקודים של דוד. הוא בשמחה שלו, פתח שער לשפע הענק של בית המקדש. וירד דרך הבן שלו שלמה. לכן אתה אומר, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. זה המזמורים שרשי אומר, זה מזמורים של גאולה, שאומרים את זה בלחון הרננה, נכון? כל מקום שכתוב שיר חדש, זה סימן של גאולה. למה? כשאדם שר להשם, לא, שאתם שואלים אותי, איך עושים זה בדבת? עם לחם או בלי לחם? זה לא השאלה. עצם השאלה זה הבעיה. זה לא השאלה לחם בלא לחם. עם שמחה גדולה, עם לרקוד, איזה זכות, יש לי בת. אני זוכר... אני יכול להגיד, הרב יודע, שיש לנו 6 בנים ואז בת. אחרי זה עוד כמה, ברוך השם. אבל שנולדה בת ראשונה, וואי, איזה שמחה זאת הייתה הרב. עשינו קידוש... כולו ורוד וכולו עד השמיים הרב. אז אצלנו זה היה 3 בנים. יותר מאשר כל ברית שעשינו. אצלנו 3 בנים. ואחרי זה באה אחותי, מרב. ואני זוכר את האושר, אני עד היום התמונה מול הפנים שלי. את האושר שהיה על פניו של אבא שנולדה אחותי. לא יאומן. ברוך השם. זה גם בדיחה פעם, אמיתית. שאבא יצא מבית חולים, פגש אותו... אחד המועלים המפורסמים של ירושלים. אמרו לו, מזל טוב, מזל טוב. אמרו לו, מה? נולד לך בן, וזה. אמרו לו, לא, נולד לי בת. אמרו לו, אז למה אתה כזה שמח? באמת? כן. אורה. אמרו לו, מה זאת אומרת? דווקא בגלל זה שמח. דווקא בגלל זה שמח. ברוך השם. אז הרבנית, עשית זבד הבת ליותר מבת אחת, או לאישה אחת בשבוע האחרון, לא? נכון, עשינו בעזרת השם ובאהבתו ביום ראשון זבד הבת למעל 400 בנות שהצליחו להגיע ועוד כמה אלפים בשידור. כמה? 400? 400 בנות היו במסיבה וזה היה ממש זבד, כמו שאמרנו, ממש שכל אחד תרגיש שהיא מתנה. רגע, זה 400 שלא היה להם זבד הבת ולא עשו להם קידוש? 400 שלא היה להם זבד, כן, שלא ידעו שצריך להודות עליהם כשהם באו לעולם. אז הם הגיעו, גם נשים נשואות האמת הגיעו, שיצחות סגולה לשלום בית, ופרק בית הגיעו, ורווקות הגיעו, והייתה שם שמחה, וואו, כמו שאבא הדריך, כמו שמור אבי הדריך, ממש ישמחו עד לב השמיים, והייתה שם... עד אחד בלילה, בעלי האולם אמרו, כאילו, אם הם לא היו מפנים אותם, היו נשארות לישון שם, לא יכולנו להיפרד. איפה זה היה? לא יכולנו להיפרד. זה היה באולמי אלמה באבן יהודה, ממש עשינו שמחה אמיתית באולם, עם מנות של בשר, ודיג'יית הכי טובה, והכל היה, כולם הגיעו לבושות, כמו שחוגגים את החיים, מודים על השם, ולאט לאט ראית בתוך כדי האירוע, אכן, הפנים התמלאו באור,
של כולם, של כולן, ממש ממש. אבל זה רק לנשים שלא, זה לא להביא את האמא ולא להביא את האחות, רק לאלה שלא חגבו להם. כן, יש כאלה כמובן שהביאו אחת את אמא שלה, אחת את אחותה, השערים בלב ובאולם היו פתוחים לכל מי שרצתה להגיע, ובאמת הבינה שצריך לעשות מסיבה, כאילו משהו, כשמודים לעצם הזה, עם כל הכלים, כדי שתבוא באמת ברכה גדולה, וראינו שבאמת ראינו בדיוק כשאתה בונה כלי לברכה, אז היא מגיעה ברכה, ואני מאמינה באמונה שלמה שאני כבר יודעת שבנות שעשו זבד הבת, בנות שהדרכנו אותם עוד לפני גם לעשות זבד הבת גם בגיל 39, והתבשרו, אחת אחרי 4 חודשים התארסה, אחת עומדת להתארס, אנחנו כל הזמן מקבלים על זה תפרות טובות. אני מרגישה שזה בכלל כל התורה של סבא זכר צדיק לברכה רב מרדכי אליהו, שכל הגישה שלו לנשים ולבנות, כאילו עוד בשורש, עוד כשאת עובר, כאילו כבר הייתה באהבה. זאת אומרת, כל הגישה בכבוד והערכה, וראינו את זה כל החיים מול סבתא, ומול איכשהו התנהג תמיד לנשים ובנות שהוא כיבד אותם, והיה קשור, והדריך את התלמידים שלו לכבד אישה. את הרגשת את זה בעצמך? ולפנק אותה, ולא להכפיר דבר. כנחדש לרב, הרגשת את זה? הרגשתי את זה מאוד, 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 מפה כל אהבה. מכל האהבה הזאת, באמת, כאילו, אהבת עולם באמת של אפס שיפוטיות, ו... והרבה הרבה הרבה מקום, הרבה מרחב, תמיד בואי ביחד. אני זוכרת, חושבת שפעם סיפרתי את זה, שפעם אחת שהייתי ילדה הלכתי עם סבא לאפיית מצות של אחרי חצות יום של לפני ליל הסדר, שזה אפייה שמאוד מדקדקים ונזהרים בה, ואני עמדתי ליד סבא, וזה כנראה לא מצא חן בעיני האנשים שבאו לאפות איתו, א' שאני אולי בת, וב' אולי אני לא מספיק מדוקדקת, ו... כאילו סימנו, מישהו דאג להגיד לי ללכת משם, כאילו שזה לא מתאים. וסבא סימן עם היד שזה המקום שלי, והוא רוצה שאני אכין את המצות. התחושה הזאת היא חצובה לי בעצם. אין יותר מעיקר מזה לעשות את זה לילד, בכלל לילד ולילדה. זאת אומרת, כאילו, אז מה אם אני בת? כאילו, מה זה אז מה? כאילו, זה המקום. וחלילה, חלילה שאני לא ארגיש שאני לא רצויה ולא אהובה, וזה נותן כוח לכל החיים. את זוכרת בת כמה הייתה? לכל החיים, זה פותח את כל השערים. הייתי, אני זוכרת שהייתי בגובה של קצת מעל השולחן, כאילו ככה אני זוכרת את הראש שלי, שהוא בערך, נגיד, כיתה ב' או משהו כזה. כן, אני זוכרת את זה, וזה דוגמה אחת מני אלף, שברוך השם זכיתי לקבל אותה בבית של ההורים שלי, ואני רוצה לתת את זה לכל מי שמקשיב לנו. אני חושבת שזה המקום שמביא הכי הרבה לאהבה בזוגיות, ובכלל האפשרות להיכנס לזוגיות. התחושה שתנוחי מה שאת, את בסדר. איך שאת? ככה. אשרי האח שככה לא. מה זה בסדר? לא. את בת של מלך. הרבה יותר מבסדר. נכון, אבל כאילו אתה... כן, את הכי בסדר. אני מצטטת את חצוני פה. כן, את הכי בסדר של השם. זאת אומרת, את הכי מושגחה. את רואה את זה בסדר האלוקי. את הכי בסדר. זאת אומרת, מה שאתי לא בסדר, אני לא בסדר. לא, את בסדר, את בסדר האלוקי. וכשאת נחה טוב עם עצמך במקומות הכי עמוקים, א', את יכולה להכניס מישהו לתוך המרחב שלך, ולאפשר לו באמת להגיע, אתם יכולים להגיע ליחד, וגם להיכנס לעולם של, של, של זולת. את יכולה, יכולה להיות שם חתונה. וזה, אני ממש רוצה שכל מי ששומעת אותנו, ולא עשו לה, או ספק אם עשו לה זבד הבת, או כל מי ששומע אותנו, והוא לא עשה לבת שלו. או כל מי ששומע אותנו ולא עשו לנכדה שלו. כולם. כן, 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 ממש. וזה גם ביום יום. זאת אומרת, ביום יום אני אתמול מי שנכנסה לבית שלנו ככה, לא יודעת אם זה קשור, אבל נניח את זה כאן, היא אמרה, איך את לא, קרה לי משהו, הילדים שלי התחילו לריב, וברוך השם, הייתי בשלווה מול זה. זה לא תמיד קורה, אבל באותו רגע, דלתי ככה בנחת רוח, וזה אמרה לי, כאילו, מה מוליך אותך להיות בשלווה מול זה? אז אמרתי לסבא שלי ואבא שלי ואמא שלי, אני עם הדמויות האלה, אז אמר לי מה? מה בדמויות האלה? אז אמרתי לה, אני בעצם, אם אני אצא עכשיו על הבן שלי ואני אגיד לו, למה אתה ראש קטן או כל מיני כאלה מילים, הוא יאמין לי, הוא יקבל את הביקורת שלי, הוא יאמין לי שהוא ראש קטן.
ואני ממש לא מעוניינת שהוא יחשוב את זה. אני ממש רוצה שהוא יחשוב שהוא ראש גדול, והוא ענק, ואני מודה עליו. אז עדיף לי לסגור ולהתאפק, ולא לכעוס עליו רגע. והעיקר שלא יקבל ממני ביקורת ויספוג אותה עד סוף חייו. כי לילדים יותר קל ולכולנו יותר קל להאמין לביקורת, מאשר להאמין למחמאות. רבנית, אני חושב שאנחנו צריכים לעשות פה עוד שידור שלם, כי אנחנו כבר מגיעים לסוף השעה וזה לא מספיק. זה לא רק שידור שלם, אתה יודע, אני חושב שהאירוע הזה שאת עשית, רחלי, צריך לעשות אותו כל חודש. כל חודש אדם צריך להודות להשם על הקיום שלו. גם גברים, גם נשים. בטח. טוב, זה לא... כן. וכל פעם שעושים את זה, זה פשוט פותח עוד ועוד שערים, כי אנשים חושבים שפתחתי שער אחד. יש לך עוד הרבה מאוד שערים לפתוח. לגמרי. רבנית, רציתי להגיד לך תודה. אני שמעתי מאין סוף נשים, כולל הרבה בתוך המשפחה שלי, שמה שעשית להם בתשעה באב, עם ה-50 ומשהו אלפי משתתפים, זה היה באמת מרומם ביותר. אז יישר כוח ענק. ממש שכח. תודה, תודה לכם, תודה לכם, תודה לחיזוק, ובאמת לא... רגע, הנה, הנה, מישהו רוצה את אימא, והכל מת השם, ברוך השם. הנה, דוגמה חיה, דוגמה חיה. תודה רבה רבנית רחל בזק, יישר כוח גדול. תודה, תודה רבה. אמן, גם אותך. כבוד הרב, אנחנו מגיעים לסוף השעה הזאת, אבל אני לוקח לעצמי, אני בטוח שהמאזינים לוקחים לעצמם, בעזרת השם, שנראה שאין אולם בארץ ישראל שלא מפוצץ כל יום ועוד ועוד חתונות, שיצטרכו עוד גינות וגינות ציבוריות וגינות פרטיות כדי לחתן את כל עם ישראל, בעזרת השם. כמו בקורונה, סוג. כמו בקורונה, בדיוק. הגינה של אבי ברמן פנויה למי שרוצה. ואני בטוח שעוד הרבה מאזינים שיש להם גינות ישמחו. אז אנחנו נגיד תודה, תודה ענקית למורן ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. כאן אבי ברמן נסיים אתכם את שידור אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת עקב עם הכי הרבה אהבה. תשפ"ג, שנשמע בשורות טובות, נפגש בעזרת השם מחר, כאן ברדיו גלי ישראל בשעה 12, כמו כל יום שישי, בתוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראשי של העיר צפת. תודה לכולם, ושוב, נאחל מזל טוב לדביר ולשלמה.